חיים, חנוכה שמח, חודש טוב ומבורך, שתהיה שבת שמחה, לחיים לחיים. אנחנו נמצאים בערב שבת, קודש פרשת מקץ, שרק שומעים את השם הזה מקץ, אז הדבר הראשון שמתעוררים אליו זה שהגיע הקץ. ולא רק שהגיע הקץ, הרבי אומר שכלו כל הקיצין. זאת אומרת שתשובה כבר עשו, הרבי אומר. ועכשיו הגיע כבר הקץ של הגלות, שצריך שבעזרת השם עוד לפני שבת קודש, בערב שבת קודש, נזכה לגאולה האמיתית והשלמה. וממילא החנוכה יהיה לא רק חנוכה שקשור עם חנוכת בית שני, אלא חנוכה שקשור עם חנוכת בית שלישי. ושמונת ימי חנוכה לא יהיו קשורים רק עם הנס של פח השמן שדלק 8 ימים, אלא יהיו קשורים גם עם 8 העניינים שהתגלו לעתיד, שזה הכינור של משיח שיהיה מ8 נימים, והגילוי של משיח עצמו שגם הוא קשור ל8 נסיכי האדם, כמו שנראה בהמשך. אז לכן בעזרת השם שאנחנו היום נזכה כל השיעור שלנו מתחילתו יהיה קשור לגאולה השלמה. ונמצא איתנו כאן רב חיים שצריך לנחם אותו על פטירת אמו רחל בת חיים, אז בעזרת השם שהשיעור הזה יהיה לעילוי נשמתה. וחז"ל אומרים שמי שמת בערב שבת סימן יפה לו. אנחנו יודעים שרב חיים השליחות העיקרית שלו זה בערב שבת, ואמא שלו זכתה גם לעניין הזה שהיא הסתלקה בערב שבת שעברה. עכשיו הוא קם מהשבעה, אבל עדיין במשך כל השנה אפשר לנחם אותו, אז בוודאי שכולם יצטרפו לניחומים, ובעזרת השם שתהיה לה עליית הנשמה, ועוד יותר מהר ירידת הנשמה חזרה בתחיית המתים, שנזכה לגאולה השלמה יחד איתה. לחיים. אמן ואמן. אז אנחנו היום צריכים גם לדבר על חנוכה, כמובן, שאנחנו נמצאים כבר אחרי שחלפו רוב ימי חנוכה, אנחנו כבר בנר השישי של חנוכה, כמו שאנחנו רואים פה תקף, גמרו להדליק את היסיימות הדלקת 6 הנרות, ובנוסף לזה אנחנו צריכים לדבר על פרשת השבוע, גם פרשת השבוע שנקרא מחר בבוקר בתפילת שחרית של שבת, שזו פרשת מקץ, וגם ההמשך שלה שנקרא במנחה, שזה פרשת ויגש, כמו שנראה תקף שכל הפרשיות האלו הם המשך אחד. וגם כמובן על ראש חודש בעצמו, שהיום זה יום ראש חודש, ראש חודש טבת. אז יש עניין שדיברנו עליו כמה פעמים בקשר עם ראש חודש, שמה שמתגלה בראש חודש זה שדווקא בזמן שבו הלבנה מסתתרת ומתעלמת לגמרי, נהיה מציאות של חושך יותר גדול בעולם, זה עצמו קשור עם הגילוי החדש. מה זה חודש? חודש מלשון חידוש, עם החידוש החדש של הלבנה. זאת אומרת, יש פה איזשהו עניין כזה שדווקא מתוך ההסתר, מתוך החושך, אז פורץ ובא חידוש חדש, גילוי חדש, שקשור עם החודש החדש, עם חודש טבת. אנחנו יכולים לראות במקביל תהליך מאוד מעניין בספר בראשית. בספר בראשית, בפרשיות האחרונות שאנחנו קוראים, אז עד פרשת וישלח קראנו את ההתמודדות של יעקב אבינו עם לבן ועם עשיו. לפני כן קראנו את הסיפורים המופלאים על אברהם ויצחק. אבל בפרשיות האחרונות, מה הם 4 הפרשיות האחרונות של ספר בראשית? בפרשת וישב, שקראנו בשבוע שעבר, וישב יעקב. לאחר מכן פרשת מקץ, שזו הפרשה שלנו. לאחר מכן פרשת ויגש, שנתחיל לקרוא אותה במנחה. ונשלים את ספר בראשית בפרשת ויחי. מה הסיפור ששזור לאורך 4 הפרשיות האלו? שבפרשיות האלו מסופר בעצם על התהליך של ירידת
יעקב אבינו ובני ישראל מארץ ישראל למצרים. זאת אומרת, כל עוד שאבותינו היו במקומם בארץ ישראל, מצבם היה ברוחניות במצב טוב, גם בגשמיות מצבם היה בכי טוב. אבל בסופו של דבר, יעקב ובניו, על פי רצון השם, ירדו למצרים. אז איך השתלשלו הדברים? הדברים השתלשלו מכך שבפרשת וישב קראנו על מחירת יוסף למצרים. שהאחים מצאו לנכון, מהסיבות שלהם, למכור את יוסף, וכך הוא התגלגל בכל גלגולי הפסים. מה זה גלגולי הפסים? אביו עשה לו כתונת פסים, שמה הרמז בזה? לכל 4 הגלגולים שלו, הפי זה פוטיפר, סמך זה הסוחרים, ואחר כך היוד זה הישמעאלים, והמם זה המדיינים. אז כל הגלגולים האלו התגלגל יוסף למצרים, עד שהגיע לבית פרו. הפך להיות המשנה למלך פרו. בהמשך לזה בפרשת השבוע, פרשת מקץ, אז אנחנו לומדים על זה שיוסף הפך להיות המשנה למלך. ואז בעקבות זה, בפרשת ויגש, יעקב ובניו יורדים למצרים. נהיה רעב בארץ, ויוסף שולח להביא את יעקב ובניו שיבואו גם הם למצרים. אז כך בעצם יש את ההשתלשלות של ירידת יעקב ובניו למצרים באמצעות יוסף, באמצעות מחירת יוסף. אבל איפה כאן סגירת המעגל? זה דבר נפלא לשים אליו לב. שאיך פותחת פרשת וישב, שהיא הפרשה שבה מסופר מחירת יוסף, היא פותחת במילים וישב יעקב, אומרים חז"ל, ביקש יעקב לשב ושלווה. אבל זה מוסבר שכיוון שיעקב אבינו גמר את העבודה שלו עם המנגד, עם לבן ואחר כך עם עשיו, אז יעקב אבינו אין יותר עסק עם הצד שכנגד. כל העניין של יעקב אבינו מכאן ואילך זה רק בבחינות הקדושה, רק בעליות במדרגות הקדושה. כמו היחס בין הגלות לגאולה. שאחרי שמסתיים את הגלות אין יותר עניין עם הגלות, יש עכשיו רק עניין של לעלות מחיל אל חיל בגאולה עצמה. אז ככה יעקב אבינו בעבודתו, הוא סיים את העבודה עם לבן הארמי, שזה עניין של רמאי, ועם עשיו הרשע, שזה העניין של קליפה עוד יותר קשה, של רשעות, בפרט שזה בא מעשיו שהוא יהודי בהגדרה, אז אצלו הרשע מתגלה בצורה יותר קשה. ואחרי שיעקב אבינו משלים את כל העניינים האלו של ההתעסקות והמלחמה והבירור שלהם, אז ביקש יעקב לשב ושלווה. הייתי מצפה שדבר ראשון, אנחנו יודעים שהכלל הוא שצדיק גוזר והקדוש ברוך הוא מקיים. אז אם יעקב מבקש מהשם משהו, בוודאי שהשם ימלא את מבוקשו. ואם השם ימלא את מבוקשו, אז הייתי חושב שאיפה הקדוש ברוך הוא ימלא את מבוקשו? במקום המתאים לזה, בארץ הקודש. אבל פה אנחנו רואים דבר הפוך. שדווקא ברגע שביקש יעקב לשב ושלווה, מיד קפץ עליו רוגזו של יוסף. והתגלגלו העניינים שיוסף נמכר למצרים, ובהמשך לזה, כמו שאמרנו, הוא התמנה למשנה למלך, ובהמשך לזה יעקב ובניו ירדו למצרים בפרשת ויגש. אבל הקדוש ברוך הוא לא שכח מבקשתו של יעקב. זה הכל בעצם תהליך של הפוך על הפוך, כמו שאומרים, כדי למלא את בקשת יעקב אבינו. איפה מתקיימת בקשת יעקב? הפלא ופלא במצרים. כמו הפסוק שאומר, אנחנו מזכירים אותו בראש השנה, מן המיצר קראתי כה ענני במרחב, כה. זאת אומרת שיהודי קורא לקדוש ברוך הוא מן המיצר, דווקא שם הוא זוכה שהשם עונה לו במרחב, ולכן מתוך מצרים יעקב אבינו זכה ש17 שנים האחרונות שלו היו באמת במקום הקשה הזה של מצרים, אבל הוא בעצמו חי שם בשלווה. מיטב שנות חיי יעקב אבינו, מתוך 147 שנים שהוא חי, היו דווקא במצרים. זו נקפת עליו רוגזו של יוסף. שנמכר יוסף. נזכר? לא, אז נמכר יוסף. מיד אחרי שהוא ביקש לשב ושלווה, אז הראה מחירת יוסף. זה הכי חשוב, זה היה בשלווה. אז מה רואים? רואים שאיך הקדוש ברוך הוא ממלא את בקשת יעקב אבינו לשב ושלווה. דווקא באמצעות הירידה והגלגול של יוסף למצרים. עכשיו הדבר הזה הוא פלא. אפשר להגיד דבר איך? דבר
אחר, אפשר להגיד שבעצם בצד אחד הוא ענה על הבקשה של יעקב, לשבת. כן. בצד שני יש גם כן תוכנית. ואם כן, אני נותן לך אפשרות לשבת, אבל לא בארץ הקודש אלא במצרים. במילים אחרות, זה לא עניין של בקשה של יעקב, הוא לא בהכרח קשור לתוכנית של הקדוש ברוך הוא. משום שאם הוא היה עונה ב100%, הוא היה יושב בחברון. אז לא היה שום בעיה ושום עניין וגם וכך. לא. בצד אחד הצדיק, יעקב אומר, אני רוצה לשבת, אני רוצה להיות במנוחה במחאות. אז הוא רוצה את זה, אבל לא פה, בגלל שיש תוכנית אחרת. מה שאתה אומר זה נכון באספקט רחב יותר, אבל לא בהקשר הזה. זאת אומרת, מלכתחילה ככה יעקב אבינו חשב. יעקב אבינו, כאשר הוא סיים את הבירורים של לבן ועשיו, הוא באמת חשב שהגיע הזמן לגאולה השלמה. שהיא לא רק הגאולה הפרטית שלו, אלא הגאולה של כלל ישראל. ושל תיקון כללות העולם. ברגע שהוא שלח מלאכים לעשיו והתברר שעשיו לא מוכן, באותו רגע עוד לפני פרשת וישב, כבר יעקב אבינו הבין שהעולם עוד לא מוכן. החידוש הוא שלמרות שהעולם עוד לא מוכן, יעקב אבינו ידע שאת עבודתו הוא כבר השלים. ממילא הוא כבר בנקודת אל חזור. זאת אומרת, הוא אין לו יותר מה להתעסק עם הרמאות והרשעות של העולם הזה. לכן כשיעקב אבינו ביקש לשב בשלווה, אז הוא בעצם מלכתחילה ביקש את השלווה שלו. לכן הדגש הוא ביקש יעקב לשב בשלווה, לא כתוב שביקש יעקב את הגאולה השלמה, או איזשהו ביטוי שהיה מבטא את הדבר הזה. כי יעקב ידע את המציאות, הוא היה מציאותי, ריאלי, שהעולם עוד לא מוכן לגאולה. והוא ידע שאת אותו תהליך שהוא עבר באופן אישי, הבנים שלו יצטרכו לעבור במובן רחב יותר, בהמשך הדורות. אבל בכל אופן, כיוון שהוא סיים את העבודה, והוא הרי גם צריך דרך לבנים. אז אם הוא לא ישלים את המסלול, איזה סימן יהיה לבנים? הרי מעשה אבות סימן לבנים. אז יעקב אבינו חייב להמשיך את המסלול עד הסוף, שאחרי שהוא גומר את עבודתו, הוא אכן מבקש לשבת בשלווה, שזה הבקשה על הגאולה, וגם הבקשה הזו מתקיימת. החידוש הוא שאיפה מתקיימת הבקשה הזו? לא במקום הנעלה והרוחני, אלא במקום התחתון ביותר. שזה דווקא במצרים. וזה בעצם הפלא שצריך לשים לב אליו, איך ייתכן שמצד אחד, מי שיקרא את הפרשיות האלו ברצף, שזה סיפור בהמשכים, סיפור נפלא, מצד אחד תהיה לו הרגשה של ירידה, שבעצם המצב הולך ונהיה יותר ויותר גרוע. מצד שני, יש כאן הרגשה של סוג של שלמות. שיעקב אבינו סוף כל סוף, הרי כשהוא בא לפרעה אחרי בגיל 130, שואל אותו פרעה, כמה ימי שני חייך? הוא אומר לו, מעט ורעים היו ימי שני חיי. זאת אומרת שיעקב אבינו עד גיל 130 שנותיו מעט ורעים. ודווקא כאשר הוא מגיע למצרים, אז חל המהפך. זה בדיוק כמו המהפך של ראש חודש. שמגיעים למצב כזה של שיא החושך בערב ראש חודש, ופתאום דווקא שם הוא זוכה לטוב שנים. טוב זה בגימטריה 17 שנים האחרונות של יעקב אבינו שהוא חי בשלווה, ובמצב שמבחינתו זו הייתה גאולה. הוא היה במצב של גאולה שלמה. אני תמה, איך יעקב חושב שאם הוא גמר לברר את לבן ואת עשיו ומגיע לגאולה, הוא יודע על הפרק בין הבדרים, הרי ברוך הוא אומר לאברהם שהבנים שלו ירדו מצרימה, נכון? כן. יעקב לא יודע על העניין הזה? בוודאי שהוא יודע. אבל אנחנו יודעים שאצל הקדוש ברוך הוא נבואה לטובה מתקיימת, ונבואה לרעה לא חייבת להתקיים. זאת אומרת, כל הדברים שהקדוש ברוך הוא אומר כנבואה, אבל הם בעניין שלילי, אז יש דרכים עוקפות. זאת אומרת, אפשר לצאת ידי חובה באופנים אחרים. אנחנו יודעים שמלכתחילה לאברהם אבינו חז"ל אומרים שהקדוש ברוך הוא הציג לאברהם אבינו שתי אפשרויות. מה הוא מעדיף? האם הוא מעדיף שהבירור יהיה באמצעות הגיהנום או באמצעות שיעבוד גלויות? ויעקב אבינו ואברהם אבינו העדיף שיעבוד גלויות במקום גיהנום. וזו המציאות שאנחנו חווים בפועל. אבל עצם זה שרואים שהשם מציב לו בחירה כך או כך, זה מראה שכל התיקונים והבירורים יכולים לעשות בכמה אופנים. ולכן תמיד הצדיקים עושים כל מיני פעולות כדי שהתיקונים יהיו בקלות יותר. לחסוך עניינים, כמו שמשיח לוקח על עצמו את האיסורים של עם ישראל בגלות.
השם מראה לו איזה איסורים עם ישראל צריכים לעבור לקראת הגאולה, ואז הוא אומר לקדוש ברוך הוא עליי ועל צווארי. אז יש פעמים שזה מצליח כביכול באופן שרוצים לפעול את זה, ויש פעמים שזה מצליח באופן אחר. על כל פנים, אז זה בעצם הנקודה שאנחנו שמים לב אליה בתהליך הפרשה, בכלל בצורה רחבה יותר פרשיות השבוע, שיש כאן תהליך שהוא לכאורה תהליך של ירידה למצרים, שזו ירידה הכי קשה, ובפועל זה פועל הפוך, זה פועל עלייה ושלמות בחיי יעקב. ואמרנו הרי שמעשה אבות סימן לבנים, זאת אומרת שהנהגתו של יעקב אבינו היא המסלול וסימני דרך עבורנו עם ישראל הבנים. אז כך זה באמת עובד גם אצל יוסף, שאנחנו בסופו של דבר חווים את אותו חוויה בפרט בהקשר של חג חנוכה כפי שנראה תכף. אבל זה מה שאמר הרב זה קצת יכול להיות שאלה. במובן שמה המובן בסופו של דבר מה שעושה ההורים, אז הילדים לוקחים את זה כדוגמה. ליעקב, איפה הוא היה לו את הגאולה הפרטית שלו? במצרים. ואם האחרות הבנים יכולה ללמוד שבחוץ לארץ, בשיא הגשמיות, בשיא ההפר מהקדושה, שם יש את הגאולה הפרטית של הבן אדם. זה הנקודה? זה לא רק במובן, מעשה אבות סימן לבנים, זה לא רק סימן לבנים בעבודה האישית של כל יהודי. זה גם סימן לבנים בכללות הגאולה, בכללות מה שיהיה עם הבנים. איך יהיה התהליך של הגילוי האלוקי לבנים בכלל, בכללות העולם. זה אומר שבסופו של דבר בארץ הקודש יש בו גאולה במחרות. במובן מסוים, שככל שנמצאים במצב יותר ירוד, אז יש גילוי יותר נעלה, כמו שנראה תכף. אז אם כן, אם אנחנו נוגעים בנקודה הזו, של התהליך הזה, כפי שאמרנו, שמתחילים לראות כאן ירידה, ודווקא הירידה הזו עתידה להביא אותנו לעלייה גבוהה יותר. בואו נראה איך הדברים באים לידי ביטוי באופן נפלא בחג חנוכה. בחג החנוכה אנחנו מוצאים דבר יוצא דופן משאר החגים. יש לנו את החגים מהתורה, שזה פסח, שבועות וסוכות, 3 הרגלים. יש לנו עוד 2 חגים מדרבנן, שזה חנוכה ופורים, שבסדר הדורות קודם היה פורים, בתקופה שבין בית ראשון ובית שני, ובתקופה מאוחרת יותר היה חג חנוכה, שזה היה באמצע תקופת בית שני. עכשיו, מה הדבר הבולט לשים אליו לב? שכל החגים, שזה 3 הרגלים מן התורה, וחג פורים, שהוא גם הוא מדברי סופרים, על מה קבעו את היום טוב? זאת אומרת, הרי כשנקבע שהתורה קבעה לנו לחגוג את החג, וכשחכמים קבעו לנו לחגוג את החג, מה הם תקנו? מה התקנה של החג? איך מקיימים את החג? אז את כל חג וחג מקיימים אותו באופן של משתה ושמחה. מה זה משתה ושמחה? משתה ושמחה זה אומר שבכל אחד מהחגים עושים סעודה, שאנחנו מצווים בכל הימים הטובים לעשות סעודה. אם זה הימים הטובים מהתורה, צריך לעשות סעודה אחת ביום, סעודה אחת בלילה וסעודה אחת ביום. ואם זה חג פורים, צריך לעשות לפחות סעודה אחת, שהיא סעודת פורים. ומה זה סעודה? סעודה זה לכל הראש לחם ומים, כי בלי לחם זה לא נקרא סעודה. יש לנו את זה בפרשת השבוע, שכאשר האחים מגיעים אל יוסף, מה יוסף אומר לאשר על ביתו? אומר, שימו לחם. מה זה שימו לחם? זה סעודה. ולחם בשם כולל יותר, זה כולל גם בשר ויין, שזה סעודה שלמה עם כל מרכיבי הסעודה. אז בכל החגים האחרים אנחנו מצווים לעשות סעודה, שזה כאמור לחם, ומים. מדוע מים? כי אדם שאכל ולא שתה, כתוב שאכילתו דם. זאת אומרת, חס ושלום, זה מסוכן לבריאות שלו. לכן כל אכילה צריכה להיות מלווה בשתיית מים. בנוסף לכך, כל סעודה מסעודת הימים הטובים, יש בה גם עניין של שתיית יין. מדוע? כי התקנה כאמור היא משתה ושמחה. שמחה, אומרים חכמים, אין שמחה אלא בבשר, ואין שמחה אלא ביין.
לכן בכל הימים הטובים אנחנו מצווים לאכול כזית בשר לפחות, ולשתות יין, שלא לדבר על פורים, שלא סתם שותים בו יין, הרי בכל החגים ששתיית היין קשורה עם הקידוש. בפורים, אז שתיית היין היא בכלל באופן של עד לא ידע, חייב איניש לביסומי בפוריה עד לא ידע. זאת אומרת שעל מה תקנו את כל החגים? על לחם ומים, בשר ויין. לעומת זאת חג חנוכה, לא קבעו בו משתה ושמחה. נכון שעושים הרבה סעודות בחנוכה, אבל כתוב בהלכה שהסעודות שעושים בחנוכה רשות הם. זה לא חובה, זה לא תקנת חכמים. מה אם כן תקנו חכמים לחגוג את חג חנוכה באיזה אופן? בשמן. ששמן לא קשור לחגים הקודמים. בימים הטובים ובפורים אין עניין עם שמן, ובחנוכה יש עניין עם שמן, שזה הדלקת הנרות בשמן על שם לזכר הנס של פח השמן. אז פה כבר אנחנו שמים לב להבדל מאוד בולט בין מציאות החגים כולם מצד אחד, ועניינו של חנוכה מצד שני, בשונה מכל שאר החגים. יש לזה גם משמעות פנימית יותר. הרי אמרנו שכל החגים, התקנה שבהם היא משתה ושמחה. בחנוכה אמרנו לא תקנו משתה ושמחה, מה כן תקנו? תקנו הלל והודאה. לכן אנחנו בחנוכה אומרים בכל יום הלל שלם, והיום, אפילו היום שזה ראש חודש, אם היום היה ראש חודש רגיל, היינו אומרים חצי הלל. ובגלל שזה חנוכה אנחנו אומרים הלל שלם. והודאה, זה להלל ולהודות, ההודאה מתבטאת בהדלקת נרות חנוכה, שמודים להשם על הניסים. גם אומרים תפילת ועל הניסים, שעשית לאבותינו בימים ההם בזמן הזה. זאת אומרת שכל החגים, במובן רחב יותר, קשורים יותר עם המציאות הגשמית. וחנוכה קשור יותר עם המציאות הרוחנית. נכון ששמן זה גם דבר גשמי, אבל ביחס ללחם ומים ובשר ויין ואכילה ושתייה, הדלקת נרות בשמן זה משהו רוחני יותר. בפרט דבר נפלא לשים אליו לב, הרבי מדבר על זה, מהו השלב שבו הנר מאיר? לכאורה יש כאן שמן גשמי ופתילה גשמית, ואדם גשמי שמצווה להדליק את השמן והפתילה, והשמן והפתילה גם צריכים להיות בכלי גשמי, אחרת זה לא יעבוד. אבל יכול להיות לנו גם שמן וגם פתילה וגם כלי וגם אדם גשמי שמדליק את השמן, וכל המרכיבים הגשמיים האלו עדיין לא יפיצו אור. מתי האור מאיר? כשהגשמי נשרף והופך לרוחני. זאת אומרת, בשלב שהגשמי נהפך לרוחני, זה השלב שהאור מופץ ממנו. שזה דבר נפלא להתבונן בו. מה המשמעות של הדלקת הנרות? הדלקת הנרות זה בעצם להפוך את הגשמי לרוחני. יש גם משפט מאוד חשוב כזה בספר היום יום, שאומר שהקדוש ברוך הוא נותן ליהודים גשמיות. יש מהעין הרוחני, השם נותן לנו גשמיות. התפקיד של יהודי זה לעשות את הפעולה ההופכית. לקחת את הגשמיות ולתת לה משמעות רוחנית. זה נקרא להפוך את הגשמיות לרוחניות. והביטוי הכי ממשי, איך הופכים גשמיות לרוחניות, זה כאמור בהדלקת הנרות. אז אם כן, אנחנו כבר שמים לב להבחנה בין שאר החגים שקשורים יותר לעניין של גשמיות, עם חג חנוכה שקשור יותר עם עניין של רוחניות. מדוע זה כך? מה פה זה עושה את הרוחני? איך? מה הכוונה שהדלקה עושה את ה... היא מחלה את הגשמי, היא שורפת את הגשמי. ואז האור מאיר. אור זה דבר רוחני. כל שרפה שמחלה עושה משהו רוחני? אם היא מפיצה אור. שוב, מה זה, אם הגשמי מתקלם, מה נשאר? השרפה בכרמל עשתה את כל מה שהיה זה בהקשר לא חיובי, אבל כן, בוודאי שכל פעם שהגשמיות מתקלה, אז היא נעלמת חזרה אל שורשה לרוחניות. ברור. אבל יכול להיות שאם נשארים על מישור הגשמי, החג הזה זה חג שבעצם של מלחמת אזרחית קשה מאוד, אכזרית מאוד. במילים אחרות, אתה לא יכול לשתות ולאכול בשפע לאחר שיהודים הרגו יהודים וכך וכך.
דבר ראשון מההיסטוריה, אני לא מכיר את זה שיהודים הרגו יהודים. זה היה מלחמת אזרחים. שוב, זה לא מה שכתוב בהיסטוריה שלנו בספר הדורות. אז מתוארים הקרבות שהיו ליהודה המכבי ואחיו ואביו מתתיהו עם היוונים ובני בריתם. בני בריתם זה לא המתייוונים. המתייוונים אולי היו מה שנקרא המשת"פים, אבל הקרבות היו עם ניקנור וחילו ופיליפוס, הסרפילים, כל מיני ספרים יווניים ומוקדוניים שהיו בעצם חלק מהחיל הגדול של אנטיוכוס, עד שבסופו של דבר הייתה מלחמה חזיתית עם אנטיוכוס וחילו, ששם היה גם הניצחון. אבל כל הקרבות היו במפורש נגד האויבים, לא נגד המתייוונים. זה אני לא מכיר על כל פנים שהיה מלחמת אזרחים. כשאתה אומר תיאורים כנגד הדמאים, זה מלחמה לכל דבר? כן, כן, אבל בפשטות הכוונה היא ליוונים. ליוונים הכוונה, לא למתייוונים. המתייוונים היו כאילו נספחים ליוונים. היו המשת"פים שלהם. כן, אבל לא נגדם הייתה מלחמה. זה כמו היום, אותו דבר. מדוע אנחנו בימינו לא ניגשים לבניית בית המקדש? זה הכי חשוב. כי זה לא התכלית שלנו. התכלית הוא שבית המקדש ישמש למטרתו. וכדי שהוא ישמש למטרתו אנחנו צריכים קודם להגיע למטרה. והמטרה היא זה הגילוי של הקדוש ברוך הוא בבית המקדש. שלמה המלך למשל בנה את בית המקדש ולא שרתה השכינה. אז זה לא חוכמה לבנות את בית המקדש, החוכמה היא לגרום להשראת השכינה למטה. ועל זה אנחנו עובדים. כל העניין של החסידות, ועוד נדבר על זה, זה בדיוק בנקודה הזו. וברגע שאנחנו נוריד את השכינה למטה, ממילא בית המקדש ייבנה. זה מה שקורה בדור שלנו. הבעת עליה בדיוק... בית המקדש, תרים אותנו את כולנו. הבעת עליה רק בדיוק במובן ההפוך. שהרבי אומר שבדור הזה משלימים את השראת השכינה למטה, ואז הבעת עליה ממילא ייבנה בית המקדש. אבל על כל פנים לענייננו. הדבר הבולט לשים אליו לב, זה באמת להבדל הזה שאנחנו מדברים עליו עכשיו. שבכל החגים, כמו שתקנת החג היא בעניין גשמי, זה קשור לזה שנס החג, ההצלה שהייתה לעם ישראל, היא בעיקר ישועה גשמית. הרי מה היה ביציאת מצרים, שבהקשר ליציאת מצרים יש לנו את חג הפסח. ביציאת מצרים, עם ישראל היו עבדים בגשמיות. ויזעקו ותעל שעבתם אל האלוקים מן העבודה, והכל היה קושי גשמי. נכון שהם היו במ"ט שערי טומאה, אבל למישהו הפריע שהם היו במ"ט שערי טומאה, אנחנו לא מוצאים לזה אזכור במקרא שעם ישראל כאבו את הכאב הרוחני שלהם. לא היה להם שום כאב רוחני. הם כאבו את הכאב הגשמי. בעבודה קשה, חומר ולבנים. כשהשם הושיע אותם, זו הייתה ישועה גשמית. אותו דבר בפורים. מה הייתה גזירת המן? נכון שהמציאות הרוחנית של עם ישראל בפורים הייתה בשפל המצב, שהם נהנו מסעודתו של אותו רשע. אבל לא על זה הם כאב להם. מה היה העניין? שבא המן הרשע וגזר להשמיד, להרוג ולאבד את כל היהודים. מה הייתה הישועה האלוקית, ההצלה האלוקית? שהקדוש ברוך הוא הפך את מחשבתו על ראשו ותלו אותו ואת בניו על העץ. לכן מובן שכמו שהישועה הייתה גשמית, כי הגזרה הייתה גשמית, כך גם החג נחוג באופן גשמי. באופן שעיקר הדגש זה שהמציאות הגשמית של היהודים מרגישה את שמחת החג. שזה בא לידי ביטוי דבר ראשון בסעודה, לחם, בשר, לחם, מים ובשר, ועוד יותר ביין שנכנס יין עץ הסוד ויין ישמח לבב אנוש, יין המשמח אלוקים ואנשים, שזה מגלה את השמחה בגוף של היהודי. לעומת זאת חג חנוכה, אנחנו רואים שהמציאות היא אחרת לגמרי. אמנם בא אנטיוכוס וכבש את ירושלים, אבל הפלא ופלא, הוא לא החריב את בית המקדש כמו טיטוס, ולא החריב את בית המקדש כמו נבוכדנצר. הוא כן החריב את המקדש. באיזה חורבן הוא החריב אותו? בחורבן רוחני. פרץ בו 13 פרצות, העמיד צלם בהיכל, טימא את כל השמנים. שוב, הוא לא שפך את השמנים, הוא רק טימא אותם. פעולה מיסטית לא מובנת, כן? זה מה שהיה חשוב לו, לטמא את כל השמנים. עד כדי כך שזה היה נס שמצאו פח אחד שהוא לא טימא. איך אני יודע שזה היה נס שמצאו פח אחד שהוא לא טימא?
יש הרי את השאלה המפורסמת, מצאו פח שמן שהיה אמור לדלוק לכמה זמן? ליום אחד. קרה נס ולכמה ימים הפח דלק? 8 ימים. לזכר זה תקנו חכמים להדליק נרות 8 ימים. נשאלת השאלה הפשוטה, הרי הנס היה 7 ימים, לא 8 ימים. כי ביום הראשון זה לא היה נס, זה היה טבע. על פי טבע הפח דלק ליום אחד. למה תקנו 8 ימים? אז יש מי שרצה לומר שהיום הראשון זה קשור לנס של המלחמה. אבל זה לא קשור לפשט, כי גם ביום הראשון מדליקים נרות חנוכה. שנר קשור עם השמן, לא קשור עם הניצחון של המלחמה. אז התשובה היא, אחד מגדולי הראשונים אומר המאירי, הוא אומר שמציאת הפח הייתה נס. ויש לזה סיפור שלם, איפה מצאו את הפח הזה? באמת במקום בלתי צפוי, מתחת למזבח בשיטין. מי שיודע מה זה השיטין? השיטין זה היה בור ניקוז של כל היין שהיו מנסחים על גבי המזבח. אז תארו לעצמכם במשך 200 שנה שבית המקדש היה קיים, בית שני, מנסחים יין על גבי המזבח והיין יורד לשיטין. אז זה בעצם הפך להיות בור ניקוז שהיה כולו מלא נטפי שמן, נטפי יין, עדי יין. זה היה מקום שפיזית אי אפשר להיכנס לשם בכלל, אפשר להיות מה שנקרא, אפשר למות מהעדים של היין. ושם מצאו את פח שמן של כהן גדול שהגיע לשיטין. כן? זה הנס. איך? כמובן, זה נס, כן? אבל על כל פנים, שוב, הנס זה לא שזה היה שם בדרך נס. זה גם השגחה פרטית. אבל שבדיוק ברגע שצריך למצוא את זה, אם היו מוצאים את זה למחרת, זה כבר לא היה עוזר. זאת אומרת, יש איזשהו רגע נתון שכרגע צריך את השמן ומוצאים אותו. אז זה נס. על כל פנים, מה רואים מכל התהליך הזה? רואים פה דבר מופלא. שבעצם אנטיוכוס הרשע, שגם פשט ידו בממונם של ישראל, והרג רבבות יהודים. באחד ההזדמנויות, רק ב3 ימים, ככה מספרים, חז"ל, הוא הרג 80,000 יהודים ב3 ימים, ועוד 80,000 יהודים, לא זוכר איך זה מתואר, 40,000 הוא יגלם, בסך הכל היה 200,000 יהודים. אני אנסה להסתכל שנייה במקור, איך זה מתואר העניין הזה. יהודים היו הרבה יהודים. ככל הנראה. בוא נראה איך זה מתואר בסדר הדורות. הרי אומרים שלא שייך בגוי דיני טומאה וטהרה, נכון? אז איך יכול להיות שטימאו את השם? ככה, 80,000 יהודים הוא הרג, עוד 80,000 יהודים הוא מכר לעבדים, ועוד 40,000 יהודים הוא לקח בשבי. וכל זה תוך 3 ימים. אבל זה לא היה עיקר עניינו של אנטיוכוס. עיקר עניינו של אנטיוכוס היה לטמא את הרוחניות של עם ישראל. ולכן כשהוא בא לקודקוד, שזה בית המקדש, הוא לא עשה פעולה דורסנית של הרס וחורבן לשמו, כמו נבוכדנצר וטיטוס. אלא כל העניין שלו היה לעקור את הקדושה, רחמנא ליצלן. ממילא כשקרה הנס הגדול, נס הניצחון של עם ישראל, מה הייתה הישועה וההצלה האלוקית? הישועה וההצלה האלוקית הייתה בעיקר בעניין הרוחני. ולכן כשבאו חכמים לתקן את חגיגת הנס, איך הם תקנו את זה? לא בעניין גשמי של לחם ומים ובשר ויין, אלא דווקא בעניין של שמן. עכשיו, יש פה משהו יותר פנימי לשים עליו לב. עכשיו, אלה שפתחו פח השמן הטוב, כן, הטהור. ידעו שהוא יחזיק מעמד 8 ימים? לא. אז זה באמת דבר מופלא. הרי כשעם ישראל באו ושיקמו את הריסות המקדש, ובנו מחדש את המנורה, ובאו להדליק את הנרות, כל זה היה בכ"ה בכסלו, יום קודם הם ניצחו במלחמה, למחרת באו והתחילו את העבודה המחודשת בבית המקדש, חנוכה. למה זה נקרא חנוכה? גם מלשון חנוכת בית המקדש. חנכו אותו מחדש. המנורה, מה קרה לה? איך? מה קרה למנורה? בפשטות היא כנראה נלקחה. כתוב שהם היו צריכים לעשות מנורה חדשה ועשו אותה בתחילה מברזל בכלל, לא היה להם זהב לעשות את המנורה. אבל זאת אומרת, אולי נאמר ככה כמה מילים של רקע.
בכללות הסיפור של חנוכה. הסיפור של חנוכה התחולל באמצע תקופת בית שני. בית שני, קצת למושגים היסטוריים, מה שנקרא שיעור היסטוריה על קצה המזלג. בית שני נבנה בשנת 3,400 לבריאת העולם. ג' אלפים ו400 שנה. הנס של פורים היה 213 שנה לאחר מכן. בשנת 3600. אבל מתי בדיוק? שנת 3616. אז בעצם נכבשה ירושלים. עכשיו מה שלבי העניין? השלב היה כזה, שאנטיוכוס הרשע מלך בשנת 3610. אז עלה למלכותו. כעבור 6 שנים שהוא מלך, הוא כבש את ירושלים. זה כמו שאמרנו, זה היה בשנת 3616. הכל לספירה של בריאת העולם. בבריאת העולם. כמה זמן ירושלים הייתה חרבה? בית המקדש היה חרב. איך? 6 שנים. 6 שנים, בעצם אנטיוכוס שלט ביד רמה, והמתייוונים היו בעצם הטון, הם נתנו את הטון בארץ ישראל, ומתתיהו ובנה, עכשיו, כחלק מכיבושו של אנטיוכוס, הוא רצח ברצח מתועב את אלעזר כהן גדול שהיה בגיל 90 שנה, וכמו שאמרנו קודם, במשך 3 ימים, הרג 80,000 יהודים, מכר 80,000 יהודים ועוד 40,000 יהודים הגלה, והרג את חנה ו7 בניה, כל זה היה בשנת 3616. ואחרי מה שנקרא מכת הרג וחורבן הזה, אז במשך 6 שנים הוא מלך. זאת אומרת, הוא לא היה פה בכלל אנטיוכוס. אבל הנציגים שלו היו כאן בארץ ישראל. והשלטון היה שלטון של יוונים. והיה צלם בהיכל, ולא נעשתה עבודה בבית המקדש. ואז כעבור 6 שנים, בשנת 3621, אז קם מתתיהו בן יוחנן כהן גדול, שאנחנו מזכירים אותו בבעל הניסים, והוא פתח במרד. והוא היה המלך הראשון, המלך החשמונאי הראשון. שנה לאחר מכן, יהודה המכבי בנו התמנה למלך השני לבית חשמונאים, ויהודה התחיל להפליא בגבורתו, ואת כל הנציגים של אנטיוכוס שהיו כאן בארץ ישראל, הוא הרג בצורה פלאית. היכן השם חשמונאים? איך? משפחה שנקרא... כנראה כך, אני לא יודע, כנראה. על כל פנים, יש הרמז הרוחני לזה, זה שהם חשו את 8. זאת אומרת, היה להם רגישות לגילוי של 8. אבל בכל אופן, העניין הוא שאחרי שיהודה המכבי בעצם עשה כאן שמות בכל הצבא של האויב, אז אנטיוכוס הבין שיש פה עסק רציני, והוא בעצמו בא עם חיל אדיר מאוד שלא ייספר מרוב, ככה כתוב. זאת אומרת, מה? על רומי, כן, על אדום, כן, על רומי, כן. על יוון הייתה אז בעיקר הממלכה הראשית, אבל גם מבחינה גיאוגרפית הוא מלך על רומי. נס בימים ההם בזמן הזה. אבל קודם בהם... היו פליטים לקפריסין. בין היתר היה שם טלר, שמואל טלר, שהוא היה סוחר אורות, והתקרב חג החנוכה, אז הוא בהסתר, במחתרת, בלי שאף אחד ידע, חצב לאבן מנורה, כדי שיהיה על מה להדליק נרות חנוכה. יפה, יישר כוח. אתה ראית אותה? אני מכיר אותו. אתה מכיר אותו, יפה. על כל פנים, אז בא אנטיוכוס עם חיל ככל אשר לא יספר מרוב. עכשיו יהודה המכבי עם כל הגבורה האדירה שלו, שהרג בקרב אחד 8,000 אנשים כאן ו6,000 אנשים כאן, כתוב, כפי שככה זה כתוב בסדר הדורות, זה ספר ההיסטוריה התורני המובהק, כתוב שעם ישראל לא ידעו את נפשם, זאת אומרת הם לא חלמו שהם יכולים בכלל לנצח את המלחמה הזו. לא היה סיכוי בדרך הטבע, עם כל הגבורה האדירה שלהם,
להתמודד מול אנטיוכוס והחיל האדיר ככל הים אשר לא יספר מרוב. ואיך באמת קרה נס חנוכה, מי יודע? מה היה הנס? מתו ממגפה. הנס הוא שאנטיוכוס בעצמו הגיע לארץ ישראל בשיא הפריחה, בשיא העוצמה שלו, ולא, זה טיטוס. אנטיוכוס חלה בשכין ומת מיתה משונה ברוב בושה וכלימה. פה בארץ ישראל. פה בארץ ישראל? כן, תוך כדי שהוא בא לעשות את הקרב שעם ישראל לא יודעים את נפשם. זאת אומרת, זה פלא פלאים הדבר הזה. זה נס חנוכה. ואז כמובן שזה נתן רוח גבית למכבים, והם נלחמו עם היוונים והכחידו אותם לגמרי, סילקו אותם מארץ ישראל, והניצחון היה בכ"ד כסלו של שנת תרכ"ב, כמו שאמרנו קודם 3622, ולמחרת בכ"ה כסלו באו להדליק את הנרות. עכשיו על פי ההלכה מותר להדליק בשמן טמא, כמו שהמנורה צריכה להיות מזהב. אם אין מנורה מזהב אז עושים מנורה מברזל. צריך להדליק בשמן טהור, אבל אם אין שמן טהור אז מותר להדליק בשמן טמא. אבל עם ישראל לא היו מסוגלים בנפשם להיכנע לטומאה. הרי כל המלחמה שלהם היא מלחמה רוחנית, כמו שאמרנו קודם. אם הם רוצים להתייוון אז לא הייתה להם שום בעיה. 6 שנים היה פה שקט בישראל, מתייוונים, רחמנא ליצלן. כל המלחמה שלהם הייתה על קדושת השם, אז עכשיו הם בבית המקדש המחודש שחונכים אותו ידליקו בשמן טמא. אז ממילא בתנועת הנפש שלהם זה לא משהו שהוא מצווה, זה הידור מצווה. הם ממש לא היו מסוגלים לעלות בדעתם שהם הולכים להדליק בשמן טמא. ואז איזה נס השם עשה להם? השם לא עשה להם נס של הצלה קריטית. זאת אומרת, יהודי נמצא בסכנת חיים, השם מציל אותו. הגיוני, יהודי הוא בן של הקדוש ברוך הוא. אז מה, השם לא ישמור עליו כשהוא בסכנה? פה הנס היה שהם יצליחו לקיים את ההידור מצווה שהם רוצים לקיים. אז הנס הראשון היה שבאותו רגע שהם צריכים להדליק את החנוכיה, את המנורה, הם מוצאים פח שמן, טהור. פח אחד מתוך מה שנקרא אלפי, אולי 10 אלפי כדי שמן שהיו בבית המקדש, ועמדו שוממים במשך 6 שנים, אבל כולם היו טמאים, כולם החותמות היו שבורות, כי היוונים פתחו את החותמות ונגעו בשמן לטמא אותו. אז זה הנס הראשון כמו שאמרנו קודם. אבל לא רק זה, נס שלמעלה לגמרי מגדרי הטבע. כי למצוא פח שמן זה נס שעוד אפשר להסביר אותו בדרך הטבע, בפוקס, מצאו. אבל זה שהפח הזה דלק 8 ימים זה נס שלמעלה מדרך הטבע לגמרי. אין לזה שום אחיזה בטבע. וכל הנס הגדול הזה הוא בשביל השמן הטהור. ששוב, אין חובה להדליק בשמן טהור בסיטואציה הזו. אז זה מראה עד כמה כל העניין של חנוכה הוא סביב הטומאה והטהרה. זה מלחמה רוחנית. לכן גם כשבאו חכמים ותקנו לחגוג את חנוכה, בהלל והודאה, בעניין רוחני. עיקר ההלל וההודאה זה הדלקת הנרות, אבל זה גם בא לידי ביטוי באמירת הלל בכל יום, ובאמירת ועל הניסים בכל תפילת 18, משלושת התפילות. היום זה מ4 התפילות, יש לנו גם מוסף, מחר גם יהיה מוסף. כמה שנים הייתה? והעניין איך? שבת? שבת קודש. אז פרשת השבוע זה טומאה וקדושה. זה 7 האלה, זה 7 טומאה ו7 קדושה. יפה, זה גם רמז העניין. זה פירוש עצום. מעניין. כן. זה 7 קומות וקדושות, זה מאוד, זה 7 שנים כאלה ו7 שנים. שהטומאה גברה על הקדושה. אנחנו רוצים לשמוע מה השאלה. לא, מחר זה לא ראש חודש. היום יש 4 תפילות כי יש מוסף ראש חודש. מחר יש מוסף של שבת. אבל גם מחר במוסף נגיד ועל הניסים. כן? אז האמירת ועל הניסים שאומרים את זה גם בכל פעם שמברכים ברכת המזון. אז אם כן, כל זה מראה לנו את הייחודיות של חנוכה שהוא קשור בעיקר לעניין הרוחני. אבל באמת הרבי אומר שיש מעלה בחנוכה לא רק בזה שחנוכה הוא רוחני ושאר החגים גשמיים, כי לעשות כזו הפרדה זה לא מדויק. למה זה לא מדויק? כי אצל יהודי אין הפרדה בין גשמיות לרוחניות. אצל יהודי גם הגשמיות שלו היא משמעות רוחנית. הרי למה התורה נמשלה ללחם, לכו לחמו בלחמי, למים, אין מים על התורה, וכך גם ליין, או כל צמא לכו למים, כן? כי הרבי אומר שיהודי אוכל לחם ושותה מים, מה הוא צריך להרגיש? הוא לא צריך להרגיש
את הסובה הפיזי שיש לו מהלחם הלבן והחיטה הטובה שהוא אוכל. הוא צריך להרגיש שהוא אוכל משל. פעם הרגשתם כזו הרגשה שאוכלים משל? אוכל בשביל לברר. זה לא רק שהוא אוכל בשביל, הוא מלכתחילה אוכל משל. הוא לא אוכל את הנמשל, הוא אוכל את המשל. זאת אומרת, כל הלחם הזה זה משל התורה. כל המים זה משל התורה. הוא אוכל את המשל. זאת אומרת, יהודי מרגיש שכל המהות של העניין זה לא מה שנתפס בגשם, אלא זה המשמעות שמאחורי הדברים. הרי זה בעצם ההבדל בין בחיים מלאי תוכן לחיים ריקניים. הרי אדם שחי חיים ריקניים הוא גם אדם שמבחינה מעשית ממלא את הזמן שלו בכל מיני מעשים ופעולות. או כמו שקוראים לזה בצורה הכי שמבטאת את העניין, הוא כל הזמן עושה דברים כדי להרוג את הזמן. למה זה נקרא שהוא הורג את הזמן? למה זה נקרא שהוא חי חיים ריקניים? כי בעצם כל מה שהוא עושה, המשמעות נגמרת בעשייה שהוא עושה. זאת אומרת, אין שום תוכן בדברים. ויש, אצל יהודי זה בדיוק ההפך. שכל דבר שהוא עושה, הוא נוגע רק בקצה הקרחון של העניין. הוא רק מתעסק עם המשל. וכל מה שממלא אותו חווייתית ותודעתית, מה ממלא את התודעה הפנימית שלו ואת החוויה הרגשית שלו? רק הנמשל. אז אם באמת הוא נהיה שבע מלחם, אז הוא מרגיש את הסובה שיהיה לו מהבנת התורה, שהתורה נמשלה ללחם. ואם הוא נהיה רווה ממים שמרבים את סימונו, הוא מרגיש את הרוויה שתהיה לו מלימוד התורה. וככה בכל שאר הדברים הוא מוצא בכל דבר את המשמעות הרוחנית. אז זה אומר שבסופו דבר, שאם כל הזמן הוא אוכל משל, אז הוא הופך להיות משל. בהחלט. זה מדהים, אבל איך שרק יהודים מרגיש את זה. כי ליהודי יש את הנשמה הקדושה, וחיברו לקדוש ברוך הוא. כן. אמר רבי שמעון בר יוחאי, ענה סימנה בעלמא. אני סימן בלבד. סימן? כן. אתה יודע, יש את הדבר ויש סימן לדבר. רבי שמעון בר יוחאי, מה הייתה התודעה הכללית שלו בחיים? זה לא רק כשהוא אכל או שתה או עשה פעולה. כל התחושה העצמית שלו, התודעה העצמית שלו הייתה שאני רק סימן. אני סימן למציאות השם. אז אם כן, גם החגים שקשורים למציאות הגשמית, שיהודי, על אחת כמה וכמה בחג, שיהודי עושה קידוש על יין, ובוצע 2 כיכרות לחם, לחם משנה, ובפורים חייב איניש לבסומי בפוריה. כל הדברים הגשמיים האלו, זה לא דברים גשמיים חיצוניים ריקניים חס ושלום. זה דברים שכל המהות שלהם זה מהות רוחנית. וכך גם בהצלה הגשמית שהייתה ליהודים בכל החגים האחרים, זה לא הצלה גשמית גריידה. הרי אנחנו הזכרנו קודם שבמצרים, כשעם ישראל יצאו ממצרים, זו לא הייתה רק הצלה גשמית. בהמשך לזה, השם נתן להם את התורה בהר סיני, שזה עניין רוחני לחלוטין. לכן יש לנו את חג השבועות בהמשך לחג הפסח. ועל דרך זה בפורים, כתוב קיימו וקיבלו היהודים עליהם את אשר החלו לעשות. זאת אומרת שמה היה הביטוי הישיר להצלתם הגופנית של עם ישראל בפורים מהמן הרשע? קבלה מחודשת של התורה. זאת אומרת שאצל יהודי הרוחני והגשמי תמיד הולך יחד. גם אלה שרצו להשמיד אותנו, לא רצו להשמיד אותנו בגלל מה? בגלל הרוחניות שדתיהם שונות מכל העם, כמובן. ולהידך, גם בחנוכה, שאמרנו קודם שהעניין היה רוחני, עם כל זה תיארנו עכשיו כמה תיאורים מזוויעים, איך שאנטיוכוס רצח בעם ישראל והתעלל בהם באופן בלתי רגיל. אז איפה פה בדיוק הגבול בין חנוכה לשאר החגים? כי לבוא ולומר שהגבול הוא בין גשמי לרוחני זה כבר מטושטש, זה כבר לא כל כך חד. הרבי אומר שבאמת ההבדל בין חנוכה לשאר החגים הוא בדרגה הרוחנית. ודאי שכל החגים יש להם בחינה רוחנית. אבל הרוחניות של חנוכה עולה על כולנה. ולכן, בשאר החגים שהרוחניות שלהם היא במדרגה נמוכה יחסית, הביטוי הרוחני מתבטא בעיקר במשל ולא בנמשל. בעיקר בלחם, בשר, מלחם, מים, בשר ויין, אבל לא בנמשל. בחנוכה גם הביטוי המעשי של החג הוא קשור עם רוחניות, עם הדלקת הנרות. מה זאת אומרת? איך אפשר להבין את הדבר הזה? איפה אני יכול למצוא את הראייה, או לפגוש את העניין הזה שהרוחניות של חנוכה גבוהה יותר מהרוחניות של שאר החגים? אז הרבי מסביר כך, שאנחנו צריכים להתבונן בדברים הללו שהזכרנו. לחם, מים
יין ושמן. לחם הוא כולל בשר, לכן לא מזכירים את הבשר בפני עצמו. וכבר הזכרנו מפרשת השבוע ששימו לחם כולל סעודה עם בשר. מה זה ארבעת הדברים האלו? לחם, מים, יין ושמן. יכול להיות לפני זה, יציאת מצרים זה חוויה רוחנית שאין כמה. ודאי. עכשיו, פורים הזה זה ליישם, לקבל את התורה. נכון. ובא חנוכה וזה באין ארוך יותר גבוה. זה מצוין, כי אתה עוד לא אמרת לחיים. לא. תגיד לחיים קצת על משל, תכניס על משל. חיים לחיים. בוא נגיד שאומרים לחיים זה הכי שייך לעניין של המשל והנמשל, כן? כי החסידים הרי יש את הביטוי החסידי המפורסם שהמשקה, הוודקה הזו זה דבר מאוס. זה לא שאוהבים את הטיפה המרה חס ושלום, זה משהו מאוס כשמו. אבל בכל אופן למה משתמשים בו? כי הוא מסייע להגיע להחלטות טובות. זאת אומרת שבשונה מכל דבר גשמי אחר שיש גם תענוג בעצם הדבר, אז התודעה החסידית האמיתית שמשקה זה דבר מאוס. וזה שאומרים עליו לחיים זה כדי להגיע באמת לשינוי פנימי. אבל זה מאמר מוסגר, נחזור לענייננו. איפה אנחנו יכולים להבחין בזה שחנוכה מבחינה רוחנית הוא נעלה יותר משאר החגים? אנחנו היום בחנוכה, בנר השישי של חנוכה. אז בואו נבין איפה אנחנו נמצאים לפני שיחלוף לנו חנוכה ולא נדע איפה היינו ומה עשינו. אז בכלל אין מה לדבר. על כל פנים, הזכרנו קודם את אמא של רב חיים, רחל בת חיים, אז היום הולדת שלה זה בן הראשון של חנוכה. על כל פנים, ההבחנה היא, כמו שאמרנו קודם, נשים לב, מה מסמלים לחם, מים, יין ושמן. מסתבר שכל ארבעת המוצרים הגשמיים האלו, הם כולם מוזכרים במקורות שלנו כמשל לדרגות שונות בתורה. מה בכל אופן ההבדל? הרי בגשמיות זה דברים שונים מן הקצה אל הקצה. מסתבר שבאופן כללי, אם אני רוצה לחלק את ארבעת המוצרים האלו, לחם, מים, יין ושמן, לשתי קבוצות, מה תהיה החלוקה לדעתכם? לחם ומים בקבוצה אחת, יין ושמן בקבוצה שנייה. מה פתאום אתה מציע כזו חלוקה? לחם בצד אחד, פחות הנאה, פחות משמעות. אז יש מי שיגיד לחם בצד אחד שזה מוצק, והנוזלים בצד שני. אז זה הסתכלות של פרופסור. אבל אני רוצה לשמוע למה אתה חושב להגיד שלחם ומים בצד אחד ויין ושמן בצד שני. לחם והמים שזה המצווה של לברך חיים, והיין והשמן, שמן זה של היהודים. לא מבחינה, לא מההיבט הרוחני, מההיבט הגשמי הפיזי. איך? גם אתה אומר דבר נכון. אתה לא שם שמן זית בצד? גם זה נכון, אבל לא לזה מכוונים. לחם ויין יש יותר הנאה לאדם. מה אתה רוצה לומר? תגיד בקול. זה מה שאומרים כאן, ששמן לא. אבל זה גם לא החלוקה המדויקת. לא החלוקה של... לא בקבוק, כי יש פה נטייה עכשיו בישראל המודרני במחאות, שאתה הולך... כפי. לא כפי, כוסית כזה. ואיזה ברכה אתה מברך על זה? זאת שאלה טובה, לא יודע. שאלה מצוינת. עכשיו ככה. אז בואו שימו לב, בואו נעשה קצת שיעור בענייני לחם ומים. תמיד החסידות מלמדת אותנו שהדברים הכי פשוטים אנחנו גם לא מבינים אותם. אז באמת החלוקה האמיתית היא כמו שמציע רבי יוספיאן, שלחם ומים שייכים לקבוצה אחת ויין ושמן לקבוצה שנייה. מדוע? מסיבה מאוד מאוד פשוטה. לחם ומים זה דברים הכרחיים לקיום הגוף. כמו שאמרנו קודם, בלי לחם אין מזון, ובלי מים אמרנו שמי שאוכל ולא שותה אכילתו דם. לכן לחם ומים אדם חייב לקיום גופו. יין ושמן אפשר לחיות בלי יין ובלי שמן. לא, שמן אתה חייב, משום שבתוך שמן יש לך שומנים, הכרחים, שבן אדם לא יכול לבנות אותם, והוא חייב שמן כדי להתקיים, בלי זה הוא יכול אחת ושלום אפר מהחיים. מה? אני שואל אותך שאלה, אדם שיאכל לחם
זה לא יספיק לו מבחינת שומנים. לא. זה לא שומן. סליחה? לא. לא. בשמן, יש פה עבודות מאוד רציניות בארצות הברית בזמנו, שהם נתנו אוכל דרך הברית בגלל שאנשים לא יכולים מסוגלים לאכול. ואז הם נתנו בלי שמן, והם עשו בילדים. ו-99% הלכו לעולמם בגלל שהם לא קיבלו שמן. ובכן, השמן, לא בשמן באופן כללי, יש חלקים קטנים לשמן שהם חובה של בן אדם. אני אגיד לך, זה בדיוק כמו שאתה תאמר שכל בן אדם חייב מלח. לא. למה לא? למה לא גבול? גם בלחם יש מלח. גם בלחם יש שמן. גם שמן. אבל על כל פנים לענייננו. רגע, אם שותים רק שמן, מה מברכים? לא מברכים. לא מברכים. שכל נהיה בדברו. אם אדם שותה שמן והוא לא נהנה מזה, על דבר שלא נהנים לא מברכים. כן. אז אם כן ככה, לחם ומים כאמור זה דברים הכרחיים לקיום הגוף. אם זה משל התורה, זה צריך להיות משל על חלק בתורה שהוא הכרחי לעבודת השם. יין ושמן לעומת זאת, שהם לא הכרחיים לקיום הגוף, למה בכלל משתמשים בהם? אז הסיבה האמיתית שמשתמשים בהם זה בגלל שהם מוסיפים חיות. הם מוסיפים חיות לאדם. זה מה שהוא אומר. לא, הוא אומר משהו אחר. שבאפס קצהו ושמץ מינהו זה גם הכרחי לקיום האדם. אבל זה היוצא מן הכלל, זה לא הכלל. כן? הכלל של היין והשמן זה שהם קשורים להוספת חיות, הם לא קשורים צורך בסיסי גופני של האדם. איך? עוד מעט נגיע גם לזה. לכן היום יש פרופסורים שחושבים ככה, כן? אז הרבי מדבר עוד מעט על השינוי שחל במהלך הדורות בעניין הזה. אבל מה זאת אומרת שמוסיפים חיות? אז יש פה הבחנה מעניינת, שיין הוא מוסיף שמחה. יין ישמח לבב אנוש, נכנס יין יצא סוד. שמן הוא מוסיף דבר יותר נעלה מיין. מה יכול להיות יותר נעלה משמחה? תענוג. לכן כדי שבאמת הדבר יהיה עם עונג, עם טעם טוב במיוחד, זה בתנאי שיש בו שמן. תנסה לבשל, להכין ארוחה בלי שמן, ותראה איזה תענוג יהיה לך מזה. אז כל התענוג קשור עם שמן. וגם קשור לאשר, מאשר שמנה לחמו, והוא ייתן מעדני מלך, המעדנים קשורים עם שמן. עכשיו, אם כך, איפה אני רואה את ההבחנה הזו בתורה? שהנגלה של התורה, שזה מה שקיבלנו במתן תורה, זה בעצם ללמד אותנו את האסור והמותר. אנחנו יודעים שהאדם חייב לדעת את האסור והמותר, כי ידיעת החוק אינה פותרת. זאת אומרת, אדם מחויב לדעת את המעשה אשר יעשון, ואלה אשר לא תעשנה. לכן אדם חייב את הלחם והמים של התורה. מה זה לחם ומים? זה לדעת את השולחן ערוך, את ההלכות, את החלק הגלוי שבתורה, שמתייחס להתנהגות של האדם בחיי היום-יום, במציאות של העולם הזה. לעומת זאת, יש חלקים נסתרים בתורה. בחלק הנסתר של התורה יש שתי דרגות. יש דרגה אחת שנקראת נסתר, או רזין, רזין זה סודות של התורה, ויש דרגה עוד יותר נעלית שנקראת רזין דרזין. הדרגה שנקראת רזין זה נקרא יין. למה יין הוא רזין? איפה היין נמצא? היין הוא נמצא בסוד, בתוך הענב. מסתיר אותו הבשר והקליפה של הענב, כן? אבל כולם יודעים איפה נמצא הסוד. מה זאת אומרת כולם יודעים איפה נמצא הסוד? אתה דורך על היין, יוצא הסוד, נכנס יין, יצא סוד. גם כשאתה שותה את היין, מיד מתגלה הסוד. לעומת זאת, מה זה רזין דרזין? מה זה סוד שבסוד? סוד שבסוד שהסוד הוא מוסתר. לא שהדבר מוסתר והוא בסוד, אלא זה שבכלל יש פה סוד זה דבר סודי. זה שמן, זה זית, אתה לוקח זית.
זה בכלל, לא, זה סוד בכלל שבזית הזה יש שמן. מישהו יבוא ותגיד לילד שבתוך הענב יש יין, הוא מיד מבין על מה אתה מדבר, הוא נותן קווץ' לענב, יוצא מיץ ענבים. אבל תגיד לו שבתוך הזית נמצא שמן, תראה לו את השמן ותראה לו את הזית, אין לו מושג איך זה קשור אחד לשני. כי הוא לועס את הזית, יכול לחתוך אותו לחתיכות קטנות, הוא לא מוצא שום טיפת שמן, הוא לא מוצא בתוך הזית הזה. רק ביטוש, איך? רק ביטוש. ולכן להוציא את השמן מהזית זה רק כשקודשין אותו. וזה דורש יגיעה עצמה. זה מהגרעין? לא מהגרעין, מהזית עצמו. השמן כתית מעולה שהביא לבית המקדש זה רק בלחיצה. אבל מאיזה לחיצה? לא של דריכה. זה לקחת אבן אדירה, כן? בבית הבד קורה אדירה, כבדת, כובד עצום, ולתת מכה אדירה על הזית. אז הוא מוציא את הטיפת שמן הראשונה שלו. זה הכתית, ודאי. לכן זה נקרא כתית. אחר כך יש עוד שלבים, איך שמוצאים עוד ועוד. כן. אז אם כך, השמן הוא משל לרזין דרזין. אז אנחנו מיד שמים לב שמדובר פה על דרגות שונות לגמרי בתורה. עכשיו, אם זה דרגות שונות בתורה, זה דרגות שונות ברוחניות. ואז אנחנו חוזרים חזרה לחגים, את שאר החגים על מה תקנו? לא רק על לחם ומים, שזה הגלוי, אלא גם על יין. נכנס יין יצא סוד, לכן ושמחת בחגיך. יהודי בחג מרגיש התעלות רוחנית, הוא מרגיש שמתגלה לו הסוד האלוקי. אבל זה רק דרגת היין. לשמן לא מגיעים בשאר החגים. מגיע חג חנוכה, וכל חגיגת החג זה העניין של השמן, שזה רזין דרזין. איך זה מתבטא? דבר ראשון, לכל הראש בהדלקת נרות חנוכה, אבל אפילו בענייני המאכלים, מה מנהג ישראל לאכול בחנוכה? לאכול מאכלים עשויים בשמן. לכן אנחנו יכולים לראות פה דבר נפלא. גם טבולים, עשויים, כן. לכן, מה אנחנו רואים? אנחנו רואים דבר נפלא. שיין, כשסוף סוף שותים אותו, איך שותים אותו? כוס יין. ומברכים עליו ברכה בפני עצמה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא פרי הגפן. השמן, כששותים אותו, אף פעם לא שותים אותו כשתייה בפני עצמה, ואין עליו ברכה, כי לא נהנים ממנו. ולהפך, זה מזיק לבריאות, לשתות כוס שמן. אבל, כשמערבבים ממנו טיפות בלבד, בשאר מאכלים, זה הופך מגלה את התענוג שבמאכל. זה הופך להיות מעדני מלך. אז מזה אנחנו מבינים שהשמן הוא דרגה כל כך נעלית שהאדם הוא לא כלי להאכיל אותו. זה שהאדם לא יכול ליהנות מכוס שמן, זה לא חיסרון של השמן. עובדה שטיפה מהשמן גורמת לכל האוכל להיות מעדן. אז כוס שמן על אחת כמה וכמה הייתה צריכה לפעול. אלא מה? שהאדם, הכלי שלו כל כך מצומצם, שהוא לא מסוגל להכיל את המעלה של השמן כשהוא בפני עצמו. זה מעניין מה שאתה אומר, שבסופו של דבר קורה עכשיו, כמו שדיברנו קודם, שעכשיו יש נטייה שאתה עולה בצפון, אתה מגיע למקום ואתה מתחיל לשתות ואתה נהנה מכוסית של שמן. מילים אחרות, הגענו לדרגה. הרבי מדבר על זה, על השינוי שחל במהלך הדורות בזה. לא, מושכים אותו בשמן, אבל בטיפת שמן מושכים אותו. ברור, נכון, בדיוק ככה, נכון. כן. כן. עכשיו אני פונה אליך בשביל לא לקלקל את הקהל. התורה והמקרא נוקטים בלשון נקייה. לחם ומים במקרא זה בדרך כלל מטאפורה, זה רמז ליחסים שבינו לבינה. בוישב אתה תקרא כמה מקומות, כן. שלא אכל את הלחם. כן. כי עם הלחם אשר הוא אוכל. וגם כשמשה אומר לסיחון, מי באר לא נשתה, הוא מתכוון עם הנשים שלכם לא נתעסק, ככה אני מפרש את זה. אז כאן לחם ומים זה הדבר ההכרחי, גם לקיום נפשי וגם לקיום האנושות עצמה. שמן ויין זה כבר משהו נעלה. כן. זה לא, יצא לך כאשר לא נהדרים. אבל בהחלט, אבל פה מה שאנחנו בעיקר שמים לב עכשיו, זה לחילוק בין יין לשמן. שיין עדיין שייך לשאר החגים, ושמן זה הדבר הייחודי ששייך רק לחג חנוכה. עכשיו, פה נשאלת השאלה הגדולה שתסגור לנו מעגל עם מה שפתחנו את השיעור.
נשאלת שאלה כזו, אם אתה בא ואומר שחג חנוכה קשור לגילוי הכי נעלה של השמן שבתורה, שזה הדרגה הכי גבוהה, רזין דרזין, לכאורה המציאות בזמן חנוכה הייתה בדיוק להפך. דבר ראשון זה היה בזמן בית שני, שבית שני היה ירוד במדרגתו מבית ראשון. בית ראשון הייתה קדושה גלויה, היה ארון העדות, היו 5 דברים, שזה מטה של הארון, ושמן המשחה של משה רבינו, וכו' וכו'. בבית שני לא היה. עוד הבדל משמעותי, שבתקופת בית שני עצמה היו זמנים נעלים, כמו זמן עזרא, זמן אנשי כנסת הגדולה, אבל כשמדברים על תקופת היוונים, זה זמן הכי ירוד. הרי אמרנו שכבר 6 שנים, המציאות בישראל הייתה שבית המקדש שומם, צלם בהיכל, וכל עם ישראל מתייוונים. מתתיהו ובניו עוד אף אחד לא מכיר אותם. רק אחרי 6 שנים פתאום צץ מתתיהו. זאת אומרת, אי אפשר לתאר מצב כל כך ירוד, שעם ישראל נמצאים בארץ ישראל, בית המקדש עדיין ישנו בירושלים, וכולם עסוקים בעניין אחר לגמרי. זה משהו שהרבה יותר קשה להכיל אותו, ממציאות כמו היום שיש כאילו תירוץ, שיש מסגד, ויש זה, ואנחנו מנויים, ועדיין אתה רואה כמה יהודים נוערים אל הכותל, זאת אומרת, רק מבטאים את תשוקתם להגיע הכי קרוב שאפשר. ואז הייתה מציאות הופכית לחלוטין. לא היה כלום, שמן. צלם בהיכל, רחמנא ליצלן. איך? לא מדבר על בית ראשון שהיה בתקופה של היוונים אף אחד לא הגיע לשם. זה היה מחוץ לקונצנזוס. כולם היו מתייוונים. זאת אומרת, כל מי שרק ידעו עליו. אם היה מישהו שהאמין בהשם, זה היה בסתר, זה היה כמו הנוסעים בספרד. עד שקם מתתיהו והרים את נס המרד. ושוב, זה לא יום או יומיים או שבוע או שבועיים, זה 6 שנים. זה תקופה שלמה. לא מדובר על הרומאים עכשיו, מדובר על תקופת היוונים. הרבה לפני כן. אבל הייתה איזה מצודה שהם הקימו ליד. והיו משקיפים על בית המקדש, ויש עבודה זרה שם. שלא תהיה עבודה. עוד יותר, אז אתה מחזק את מה שאומרים. מה אם כן רואים? שהמציאות בעם ישראל הייתה שפל המצב. איך יעלה על הדעת שדווקא במציאות הכל כך ירודה הזו, עם ישראל קיבלו את השמן שבתורה? שכמו שאמרנו כאן, זה הדרגה הכי גבוהה. דווקא בגלל. אז פה הרבי מחדש את הכלל הנפלא, שיש בזה 2 חידושים. נאמר קודם את החידוש הראשון. החידוש הראשון הוא שיש סדר, והסדר שהקדוש ברוך הוא קבע בעולמו, שככל שהחושך הולך ומתגבר, אז כיוון שאין הקדוש ברוך הוא בא בטרוניה עם בריאותיו, זאת אומרת הקדוש ברוך הוא לא מעמיד את האדם במבחן שהוא לא יוכל לעמוד בו, אז הקדוש ברוך הוא נותן לאדם כוחות במקביל יותר נעלים מקודם, כדי שיוכל להתמודד עם החושך שעדיין הוא לא פגש. כמו ממש בגשמיות, במשל הגשמי. בשביל להאיר חושך גדול יותר, צריך פנס גדול יותר. זה דבר פשוט. אז ככה גם מבחינה היסטורית, ככל שבירידת הדורות נהיה חושך יותר גדול, ואנחנו נמצאים במצב כזה שהגענו לפי החושך בזמן היוונים, הקדוש ברוך הוא העניק לעם ישראל את הגילוי הנעלה ביותר של השמן שבתורה. עכשיו אם רוצים להבין את זה קצת יותר לעומק, הרבי אומר כך, שמה באמת מהות החושך שהייתה בזמן היוונים? מהות החושך בא לידי ביטוי בדבר הבא. אנחנו כולנו מכירים את הסיפור של אנטיוכוס בקשר לחנוכה, אבל לא כולם יודעים מהי באמת נקודת ההתחלה. נקודת ההתחלה לא הייתה בשנת 3610, כפי שאמרנו קודם, שאנטיוכוס עלה לשלטון. לא משם זה התחיל. בוא ננסה רגע לחשוב, איך ייתכן שפתאום יבוא אנטיוכוס? הרי כל כך הרבה קמו עלינו לכלותנו. עם ישראל תמיד ידעו להתמודד עם האויבים שלהם. אבל איך ייתכן שאנטיוכוס באמת הצליח לגרום לעם ישראל כזו ירידה רוחנית? הרי זה דבר שלא הייתה דוגמתו לפני כן. עם ישראל במצרים לא שינו את לבושם ואת לשונם ואת שמותיהם. בתקופות הכי קשות של עם ישראל הם לא פרקו מעליהם את הזהות היהודית. הרי בבית ראשון שעם ישראל היו עובדי עבודה זרה. הם לא הפסיקו להיות יהודים, הם היו יהודים עובדי עבודה זרה, אבל הם נשארו יהודים, הם לא הפכו להיות מתייוונים.
איך זה קרה שכל עם ישראל בארצו, בירושלים, עיר הקודש, מוותר על הזהות היהודית? זה משהו שאין לו אח ורע בהיסטוריה. מה? זה מחלחל. עוד מעט נראה. אז מה באמת העניין? העניין, הרבי אומר, שהכוח של אנטיוכוס לא התחיל ממנו. הכוח של אנטיוכוס התחיל 100 שנה לפני כן. בשנת 3515, בדיוק 101 שנה לפני שאנטיוכוס כבש את ירושלים, אז היה את הסיפור המפורסם של תרגום ה-70. מה זה הסיפור הזה? נאמר אותו בקצרה. אז היה אלעזר כהן גדול, והוא רצה מה שנקרא לחזק את היחסים עם תלמי המלך שמלך במצרים. אז הוא שלח לו מתנה. איזה מתנה הוא שלח לו? שלח לו משלחת של 72 מחכמי ישראל זקנים, שלקחו בידם, לא פחות ולא יותר, ספר תורה, שלא שמעתם על ספר תורה כזה. שימו לב. הרי ספר תורה כותבים אותו קלפים. איך מחברים את הקלפים? בחוטים, כן? בגידים. הם עשו לו כזה ספר תורה שהחיבור של הקלפים לא היה אפשר לראות אותו. זה היה מעשה אומנות שאי אפשר למצוא איפה מקום החיבור של הקלפים. משהו פלא פלאים. כאילו יריח את כל ספר תורה. וכתבו את הספר תורה באותיות של זהב. גם בחיבורים, גם כן. זאת אומרת שני דברים, הכל אותיות של זהב, על קלף אחד ארוך מעשה אומנות. ושלחו לו את המתנה הזו. לא, זה לא אותו אלעזר. זה אלעזר אחר. המטרה הייתה לכונן יחסים, הוא היה המלך השליט בכל האזור, תלמי המלך, רצו שהוא יטיב את יחסיו עם עם ישראל. אז אלעזר הכהן הגדול, שהיה מה שנקרא הסמכות העליונה באוטונומיה של עם ישראל כאן בארץ ישראל, מצא לנכון לעשות את המחווה הזו. ואז הם הגיעו לתלמי. תלמי לא היה טיפש, מאוד נחמד התורה מזהב על קלף, אבל זה לא סיפק אותו. הוא ביקש מה70 חכמים שיתרגמו לו את מה שכתוב כאן. עכשיו הוא ביקש תרגום אמין. אז הוא שם את כל אחד מהחכמים בבית נפרד, שכל אחד ייתן לו תרגום עצמאי, לראות מה שנקרא שזה... והוא נתן להם 5 כוכבים, תנאים הכי ממש מתואר שם, שממש שם אותם במקום של ממש מקום נופש מספר 1, גם לא הכביד עליהם את העבודה, וככה במשך 72 יום, היו 72 זקנים, במשך 72 יום גמרו לתרגם את התורה. ליוונית. ואז הוא אסף את כל העם שלו, וקראו לפניהם את התרגום המשותף, ראו שבאמת התרגום זהה, והייתה שמחה גדולה, ונתן לעם ישראל הרבה כסף וזהב, ושלח אותם בכבוד מלכים. לכאורה סיפור נפלא. שני דברים בסיפור הזה. סיפור אחד שהיה שם נס גדול מאוד, שזה פלא פלאים הנס הזה, שכל החכמים במקביל שינו בתורה 17 שינויים במקביל. עכשיו, זאת אומרת, כל אחד שבעצם החליט בנפשו לעשות איזשהו שינוי, לקח סיכון שהוא מסכן את כולם. כי הרי ברור שהם נמצאים כל אחד בנפרד כדי לעשות הצלבה. כולם באו, מה פירוש מאותו מקום? מארץ ישראל, ודאי. ודאי. כולם תלמידי חכמים. והיה להם נס מופלא שהקדוש ברוך הוא נתן בדעתם לעשות את אותם. עכשיו, כשאתה עושה שינוי, אתה צריך להחליט איך לעשות את השינוי. למשל, אחד השינויים, הם כתבו במקום ארנבת, שאסור לאכול ארנבת, כתבו צעירת הרגליים. כי המילה ארנבת ביוונית זה שמו של אשתו של תלמי המלך. אז עוד יבוא ויגיד שבאו להכפיש את שם אשתו. עכשיו, לתרגם ארנבת לצעירת רגליים זה אפשרות אחת, אפשר לתרגם ארנבת בעוד צורות אחרות. זאת אומרת, זה לא רק שהחליטו לא לכתוב ארנבת, החליטו גם על השינוי המדויק, והכל במקביל, זה פלא פלאים. וכל אחד ואחד עשו בדיוק. באופן זהה. אחד השינויים המפורסמים זה שהם לא כתבו, עכשיו הם נמצאים בערב שבת, לא כתבו. בראשית ברא אלוקים, הם כתבו אלוקים ברא בראשית, שלא יגיד שיש איזה אליל שקוראים לו בראשית, שברא את אלוקים. או שכתוב, ויחל אלוקים ביום השביעי. הם שינו את זה, כתוב, ויחל אלוקים ביום השביעי, וישבות ביום השביעי. שלא יגידו שאלוקים עשה מלאכה בשבת. ויחל אלוקים ביום השביעי. הם ממש שינו 17 שינויים בתורה. ויחל אלוקים ביום השישי, וישבות ביום השביעי.
שלא יחשבו הוא עבד ביום שני. איך? שלא יבוא תלמי המלך ויסלף יגיד שאלוקים עשה מלאכה בשבת, או שיש אליל שקוראים לו בראשית, או שבאו להכפיש את שם אשתו ואמרו שהיא חיית 100 וכיוצא בזה. זה נקרא ספר התלמי. כן. הם עשו רש"י להציג. אז אם כן, לכאורה קרה פה נס גדול. מה הפלא? הפלא הוא שבאים חכמים ואומרים שאותו היום שתרגמו את התורה ליוונית היה קשה לישראל כיום שנעשה בו העגל. עוד יותר אומרים חכמים במסכת תענית, שבאופן פיזי, כשגמרו לתרגם, זה היה בח' טבת, 3 ימים בא חושך לעולם. באופן מעשי נהיה חושך בעולם. ח' ט' וי' טבת, עד 10 בטבת. מבחינה פיזית, ממש חושך. ראו שהדבר הזה הוא דבר מרוחני קשה מאוד. מה כל כך קשה? מה מסתבר? 100 שנים היוונים, הרי תלמי הוא בעצם ייסד את שיטת הפילוסופיה של יוון. על בסיס מה? מאיפה הם ינקו את הכוח שלהם? מהתורה הקדושה. זאת אומרת, הם לקחו את התרגום של התורה שלעצמו יכל להיות עניין טוב, ולהפך זו ממש נבואה בתורה, שהתורה תדע להיות מתורגמת ליוונית, יפת אלוקים ליפת וישכון בו עלי שם, אבל השימוש שהם עשו בזה זה שימוש הכי גרוע שיכול להיות. והכוח שהיה לאנטיוכוס 100 שנה, 101 שנה אחר מכן לכבוש את ירושלים רוחנית, זאת אומרת לגרום לעם ישראל לשנות את הזהות היהודית רחמנא ליצלן, זה היה בגלל שקדושת התורה התמוססה. התמוססה. כל מה שמחזיק את עם ישראל זה קדושת התורה. ובא אנטיוכוס וכל הפילוסופיה של יוון להראות לעם ישראל, להשכיחם תורתך, יש תורה, התורה היא חוכמה נפלאה, אבל אין שיוך בין החוכמה הנפלאה הזו לבורא עולם. בשביל ליהנות מהחוכמה הזו לא צריך להיות יהודי, אפשר להיות יווני. הנה, תלמי המלך בקיא בתורה. והמהות של מלחמת אנטיוכוס ויוון. מה אם כן הניצחון? הניצחון הוא זה השמן שבתורה. זה להחזיר את הקדושה לתורה. ובשביל להחזיר את הקדושה לתורה אי אפשר להסתפק בדרגת הקדושה שהייתה קיימת עד עתה, כי זה לא צלח. לכן הקדוש ברוך הוא גילה דרגה חדשה בתורה, שזה השמן שבתורה, שיהודים ילמדו תורה באופן אחר לגמרי מבחינת הקדושה. מה רואים באופן מציאותי? דבר שהוא הפלא ופלא. איזה תקופה התחילה אחרי היוונים? התחילה תקופת התנאים. אדמו"ר האמצעי מסביר באחד המאמרים שלימוד התורה וקדושת התורה שהייתה בזמן התנאים, שזה היה כבר בשפל, מבחינה פוליטית עם ישראל היו בירידה תחת ממשלת הרומאים, אבל מבחינה רוחנית הם הגיעו לדרגה יותר גבוהה מזמן הנביאים. כל המלחמה של היוונים הייתה להכחיש את הנבואה שפסקה בזמן בית שני. ואיך זה חזר לעם ישראל? בצורה של התנאים. התנאים היו לומדים תורה, עוף שהיה פורח על גבי תנה שהיה לומד תורה, היה נשרף מקדושת התורה. לא היה דבר כזה בזמן הנביאים. על התנאים נאמר שקטן שבכם, זוטרה שבכו, מחיי מתים. זאת אומרת, הכוחות האלוקיים שהתגלו בתורה של הנביאים, בלימוד התורה של הנביאים, זה היה באין ארוך למה שהיה קודם, של התנאים. וכל זה דווקא אחרי חנוכה. מדוע? כי התגלתה דרגה חדשה בקדושת התורה. אבל בפועל ממש למדו את אותה תורה. רק פתאום התורה הייתה עוצמתית יותר. בא הרבי ואומר דבר נפלא, ובזה נסיים, שאיפה התגלה השמן בעצמו? הרי השמן כמו שהוא התגלה בזמן חנוכה זה כמו טיפות של שמן שמתערבבות במאכל, פתאום המאכל נהיה מעדן, אבל איך תחפש את הטיפת שמן שגורמת למאכל הזה להיות מעדן? לא תמצא אותה. אפילו בסופגניה איכותית לא תוכל למצוא טיפת שמן. כן? למרות שאתה מודע לזה שאתה עכשיו, מה שנקרא, מכניס כך וכך קולוריות וכך וכך שמן, אבל זה לא בפני עצמו. אבל עברו שנים, והקליפה הזו של היוונים קיבלה עוד יותר תוקף. ופתאום הכוח הזה של הכפירה באלוקות, ההתכחשות לקדוש ברוך הוא, התחילה לצוץ בעם ישראל לא מהיוונים, מאנטיוכוס, מתלמי המלך, אלא מתוך עם ישראל עצמם. כמה תנועת ההשכלה. והגיע זמנו של אדמו"ר הזקן, ויהודי בלבוש חרדי בא והלשין על אדמו"ר הזקן והכניס אותו למאסר,
והרבי אומר שההסבר לזה של להתנגד לתורת החסידות שגילה האדמו"ר הזקן יכול רק יהודי, שיש לו את היחידה שבנפש, רק הוא יכול ללכת כל כך הפחיק, כל כך רחוק. מה גרמה ההתנגדות הזו? שמה התגלה בי"ט כסלו שחגגנו אותו בשבוע שעבר? שהתגלה השמן בפני עצמו. כשיהודי לומד חסידות, הוא לא לומד את השמן כמו שהוא מרובב טיפין טיפין בתוך המאכל, אלא הוא שותה כוס שמן, כמו בצפון. זה חידוש של הדורות האחרונים. שבגלל שמתקרבים לביאת המשיח, שכל עניינו של משיח, למה הוא נקרא בשם הזה? במה הוא משוח? בשמן קודשי משכתיו. כל העניין של משיח זה לגלות את השמן שבתורה. אבל איך משיח יגלה את השמן? לא כטיפין טיפין, כמו שבמציאות הטבע, אלא בצורה מלאה, בצורה מושלמת. מה שאמרנו קודם שאדם לא כלי לקבל את השמן, זה המגבלה של הגוף של האדם בזמן הגלות. אבל העתיד לבוא יהיה לנו כלי להכיל את השמן. והיום שאנחנו מתקרבים לגאולה, תואמי החיים זכו, אנחנו זוכים להתחיל לטום את השמן במנות עצמאיות. ואולי לכן זה משתלשל גם בגשמיות, זה כבר הרבי לא אומר, זה מה שהפרופסור אמר. אבל מה שהרבי אומר שברוחניות היום זה כבר קורה. שיש לנו את גילוי החסידות. תבוא ותגיד איך ייתכן שהחסידות מגלה משהו שבזמן התנאים והאמוראים לא התגלה? זה הכל אותה שאלה, איך התנאים והאמוראים גילו מה שהנביאים לא גילו? ככל שהמציאות הולכת ויורדת, וככל שהמציאות של הטבע הולכת ומחשיכה על האלוקות, אז כך גילוי האלוקות שבתורה הולך ומתעצם, עד שמתגלה השמן שבתורה בכבודו ובעצמו. וזה המסר שפתחנו בו של פרשת השבוע. שכשיעקב מבקש לשבת בשלווה, ששלווה זה השלמות של הגאולה, איפה זה קורה? דווקא על ידי יוסף שיורד למצרים, מן המיצר קראתי כה, דווקא שם ענני במרחב. שזה אותו רעיון של ראש חודש שנמצאים בו היום, שדווקא בתכלית החושך שכבר אין טיפת אור, פתאום יש ראש חודש, פתאום מתגלה האור החדש. התרגום העכשווי ביוונית, כן. קורא את השינויים האלה או שהוא נאמן בתורה? אני לא בדקתי אותו. על כל פנים לענייננו, בעזרת השם, כיוון שאנחנו נמצאים כבר ביום השישי של חנוכה, ובראש חודש טבת, ובערב שבת פרשת מקץ, ובמנחה נקראת פרשת ויגש, אז צריך, כמו הלימוד מנורות חנוכה, שבכל יום יהיה מוסיף והולך ואור. כל יום להוסיף עוד נר ועוד אור, בגילוי השמן שבתורה. ובפשטות, במה זה, איך זה צריך לבוא לידי ביטוי? דבר ראשון, העניינים העיקריים של חנוכה, זה לעשות בכל יום התוועדות של שמחה. זה לא מצווה, אין מצווה לעשות סעודות, אבל זה זכות. לעשות, בפרט בשבת, זה הזמן הכי מתאים לעשות התוועדות של שמחה. ולהוסיף בדמי חנוכה. מי שכבר נתן שיוסיף עוד יותר בריבוי, בפרט שזה עניין שמביא להתקשרות עם הרבי בעצמו, ככה הרבי אומר שזה עניין מאוד גדול, העניין של מאוד חנוכה. ומעבר לכך הרבי אומר שצריך ללמוד עוד במילה אחת מיעקב אבינו, שיעקב אבינו במפגש ההיסטורי שלו עם פרעה, פרעה שואל אותו בן כמה אתה, נראה כל כך זקן, בן כמה אתה? הוא אומר לו אני בן 130 אבל החיים שלי היו מאוד קשים. אז בכלל יש מעט ורעים היו ימי שני חיי. למה מעט? לא, 130 זה מעט? פלא פלאים, איך אומר לו מעט? רבי שואל את זה בעריכות. הדבר ראשון מעניין מאוד לדעת, שאם תספרו את המילים בכל הדו-שיח הזה בין יעקב לפרעה, מתחיל מי ויאמר פרעה אל יעקב, עד שיעקב מסיים לומר לו את התשובה, כמה מילים יש שם? 33. כנגד 33 שנים שנחסרו ליעקב מ-180. 180 זה הגיל של האבות. האבות הרי צריכים לחיות 180 שנה. ככה היה אצל יצחק, יעקב חסרו לו 5 בגלל עשיו, וליעקב חסרו 33 בגלל שהוא אמר מעט ורעים. אז למה הוא אמר מעט ורעים? 33 שנים, 147 שנים הוא חי. גם זה מדויק, כי זה כמו ה-127 שנים של שרה, שזה שלמות של 127, רק ה-20 באופן עוד יותר מושלם, זה כשזה 40. ולכל זה הרבי מסביר הסברים עמוקים על פי הקבלה שאין הזמן, בעזרת שם אפשר בשבת להאריך בזה. אבל מה שנוגע לנו, זה שיעקב אבינו בעצם מה המסר שלו לפרעה. המסר שלו לפרעה, אתה לא תקנה אותנו בארץ גושן, במיטב הארץ. מדוע? כי מה שאנחנו שואפים אליו זה לגאולה השלמה. יעקב אבינו, כל העניין שלו זה הגאולה. אברהם ויצחק יכלו להגיע לשיא רוחני.
180 שנה. איפה? בארץ הקודש. אבל השיא הרוחני שלהם התחיל ונגמר במקום שלהם. דווקא יעקב שקשור לבית המקדש השלישי, לא לבית ראשון ושני, לגאולה השלמה, החוויית החיים של יעקב אבינו שעד שלא באה הגאולה השלמה, מעט ורעים היו ימי שני חיי. ורק כשהוא זכה לגילוי של הגאולה במצרים, אז הוא הסתלק מן העולם. זאת אומרת, מתי הוא הסתלק מן הגאולה? כשהוא טעם את טעם הגאולה. 17 שנה שהוא היה. בדיוק, אבל זה לא הארץ גושן של פרעה. לכן בעצם הרבי אומר, מה המסר לכל יהודי? ככל שמתקרבים יותר לגאולה, כל אחד יכול להיות במדרגה של יעקב אבינו. ולהרגיש שכמה שלא נהיה בארץ גושן, בעידן המודרני והטכנולוגי, ועם כל השפע שיש היום בעולם, יהודי צריך לומר לפרעה, שפרעה זה סמל הקליפה, פרעה בעצמו הוא השורש של יוון. הוא השורש של החוכמה, חוכמת מצרים. זה השורש של חוכמת יוון. שכל הטבע, עם כל הטכנולוגיה, עם כל הפיתוח הגשמי, שלכאורה בא להסתיר על קדושת השם, לא רק שהוא לא מצליח להסתיר כי יהודי מחובר לשמן, אלא זה גורם ליהודי להרגיש כזה צמאון לאלוקות שהוא מרגיש שכל מה שתיתן לי זה עין ואפס. כמו שהרבי התבטא פעם בצורה כל כך חריפה, אמר, כל מה שעשיתי היה להבל ולריק. ודווקא החוסר הזה של המעט ורעים שכל יהודי חש, זה מזכה אותו לויחי יעקב בארץ מצרים. שהתגלה לו הטוב שנים, שבמובן שלנו זה לא רק הטוב שנים ההיסטוריות של יעקב, אלא זה הגאולה האמיתית והשלמה שתבוא תקף ומיד ממש. חיים לחיים.